אין יאוש בעולם, כתבה ריקי זקן. במעלה גבעה גרים בנחת מר חסיד וגברת חסידה. כל יום במרץ קמים שניהם עפים לעבודה. בבוקר ממעלה הגבעה הם עפים, בערב שבים לביתם ונחים. באחד הימים לביתם של חסידה וחסיד אף שחף. מיואש וטועה, איננו יודע מה הוא מחפש. סיפר להם השחף שכבר שנים הוא אף ואף במעגלים, ובשום מקום לא הסבירו לו פנים. והוא מחפש ומחפש ואיננו יודע מה. מיואש הוא הגיע למעלה הגבעה. מר חסיד וגברת חסידה קיבלו את האורח בברכה, הראו לו את חדרו וביקשו שישאר עמם. כל בוקר התבונן השחף במר חסיד שאף וגברת חסידה שאפה, ואיך כל ערב הוא שב והיא שווה. שאל אותם השחף, כל יום אתם עפים, מתרוצצים, האם בכך מוצאים את אשר הנכם מחפשים? ומצא אותם השחף מחייכים ושמחים. והשחף להיות שמח הוא רוצה, מחפש הוא להיות מרוצה, ואת זאת איננו מוצא. אמרו לו חסידה וחסיד, לא במעגלים, כי אם בדרך אחת אשר אותך משמחת. כל אחד טועה מדי פעם, אך אין יאוש בעולם. הזמינו את השחף להישאר, והוא ישב עמם עד אשר הוא התחזק. פרס כנפיים, אף מאושר בשמיים, ושב לבקר אחת לחודשיים עם חיוך בשפתיים.